שלום לכם, אני מתן מתנועת אם תרצו. חלקכם מכירים אותי מהסרטון הקודם על אם תרצו. התנועה שמקדמת ערכים ציוניים בחברה בכלל ובאקדמיה בפרט. כזכור לכם, בשבוע האחרון השתתפנו בפרויקט 2 מיליון סיבות. כזכור לכם, בשבוע האחרון השתתפנו בפרויקט 2 מיליון סיבות טובות של בנק לאומי. עשרות אלפי אנשים הצביעו עבורנו בתחרות והובילו אותנו למקום השני מתוך 139 ארגונים. עם ישראל בהמוניו הביע בנו תמיכה עצומה והוכיח שאם תרצו היא תנועה אהודה ומוערכת מאוד בחברה הישראלית. אלא שאז הופיע יריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו, והחליט שתוצאות ההצבעה אינם לרוחו. וביחד עם עוד ארגוני שמאל סערורי לחלוטין, הם הפעילו לחץ אגרסיבי מאוד על בנק לאומי, עד שזה פשוט ביטל את התחרות כולה. אז מה קרה פה בעצם? אלפי אנשים בארץ הצביעו לעשרות עמותות שונות בפרויקט של בנק לאומי. למעלה מ-20,000 איש מתוכם הצביעו בעד אם תרצו, מתוך הזדהות עם הערכים שהיא מייצגת, ומבטיחים בשל כך את זכייתה של התנועה בחלק נכבד מהפרס, המתחלק עם שאר העמותות המנצחות. פשוט מאוד. אבל קומץ אנשים מהשמאל הקיצוני החליטו שאותם זה לא מעניין. לא שנחתם תקנון, לא שהעמותות נבדקו, ולא שההצבעות היו הוגנות וישרות. כלום. קומץ אנשים בעלי השפעה ציבורית אדירה תקפו בבריונות את בנק לאומי עד לסגירת הפרויקט כולו, רומסים כתוצאה מכך את כל העמותות שהשתתפו בתחרות, וזה אפילו עמוק יותר מזה. כי הם דרכו על עיקרון הדמוקרטיה הבסיסי ביותר, והוא שההחלטות מתקבלות בדמוקרטיות על ידי רוב העם, ולא על ידי מיעוט מתנשא החושב שהוא יודע יותר טוב מכל אחד אחר. צרנו על כך שבנק לאומי נכנע לאיומים והסחטנות של אותם גורמים והחליט לבטל את הפרויקט כולו. וברצוננו להודות לעשרות אלפי הגולשים שתמכו בנו, הצביעו בעדנו והובילו אותנו עד למקום השני בתחרות. אתם הוכחתם שהרוב בעם הוא ציוני ואוהב ישראל. אני מבקש לכם כעת בקשה אישית. בואו לא ניתן למיעוט סערורי בעל יכולת השפעה ואמצעים לקבוע את עתידנו וגורלנו. אני קורא לכם היום יותר מתמיד להמשיך לתמוך בפעילותנו החשובה. בואו נוכיח יחד את תמיכת העם בציונות ובתנועת אם תרצו.